מלאב ומלכה, רשת מורשת של כל ישראל, שבוע טוב לכם מאזינים יקרים. ממשיכים כאן בהתוועדות חסידית, דברי תורה מתוקים מדבש, דבריו של הציר המרכזי, הרב יוסף צבי צירקוס. כמובן הרבה סיפורים מעניינים ככל שמותיר לנו הזמן. כל מוצאי שבת בין 11 ל-1 פרשת וירא. אנחנו מדברים היום על כוח הראייה, בעצם איך אדם יכול לראות דברים ברוח הקודש, ברוח הנבואה. אנחנו רוצים לדעת באמת איך משפיעה התורה על הכוח הזה לעזור לאנשים לראות דברים שהם עצמם אולי לא רואים. ושמעתי שאחד הרבנים הגדולים אומר שבדור הזה יהיו הרבה גדולים גם כשהם לא ממש למדו תורה. הם יהיו גדולים בכוח הראייה. הם לא ממש שקדו ולמדו תורה ויודעים תורה, אבל הם יכולים לעזור עוד ועוד לאנשים לראות דברים שהם עצמם לא רואים. כזהו הסיפור של מאיר מסלטי מאילת, שיום אחד עזב את תפקידו כקצין הביטחון, ועוד משמעת בהרחבה, אחר כך איך הוא פשוט עזב משכורת שמנה והלך לעזור לאנשים, המאיר לבריות, כך זה נקרא. שבוע טוב, מאיר מסלטי. שבוע טוב ומבורך לכם ולכל המאזינים. אז בוא ספר לנו באמת איך כל זה מתחיל. בוקר אחד אתה מתעורר ואתה מקבל כוחות עליוניים לבוא לעזור לאנשים? אני ראשית נולדתי עם יכולת בגיל מאוד צעיר לראות דברים על אנשים, לקרוא אותם כספר פתוח. אני הייתי הולך ברחוב ורואה על בן אדם את הכל. מי הוא, מה הוא, כמה ילדים יש לו, משפחה, בגיל מאוד צעיר. אני האמנתי שכולם יש להם את אותו יכולת. לא חשבתי שאני משהו שונה מהאנשים. ויחד עם זאת, עם השנים שגדלתי, התחלתי להבין בגיל 17 שאני רואה דברים שלא כל אחד זכה לראות, לקרוא את האנשים כמו ספר פתוח. ודבר נוסף שהתחלתי לראות, שמופיעים לי כל מיני נפטרים, שהם חלילה, אני לא עושה שום דבר שמזמן אותם או קורא להם, אני יכול להיות במקולת, ובזמן שאני במקולת, קונה לעצמי איזה מוצר, ועומד איתי עוד לקוח, אותו לקוח, פתאום אביו מופיע לי ואומר אני אבא שלו ומעביר אליו את המסר. הנפטרים חס ושלום לא מזמן ולא קורא להם ולא עושה שום דבר. אם הם לא באים, הם לא באים. אם הם מופיעים לי, הם מופיעים לי, מעבירים לי מסרים. שאת המסרים האלה אני מעביר לאותו אדם והם נעלמים. וכך היה לי בגיל מאוד צעיר, 17-18, שהתחלתי לראות את הדברים האלה. וזה הפתיע אותי מאוד. וברוך השם, עם היכולות האלה, השתבח שמו, התחלתי לעזור לאנשים בשנים האחרונות. בוא ספר לנו נקודת המהפך. מתי זה קורה לך בדיוק כשאתה מתעורר רוחנית? לפני 3 שנים, אמי נפטרה שבוע לפני פסח. וכעבור 30 יום, הסתיים החודש, הלכתי לישון, ועבדתי, הייתי בתפקידי כקצין ביטחון, 5 בתי מלון, מנהל ברמה גבוהה את המחלקה, רכב צמוד, מזכירה, הכל היה לי. השתבח שבו היה לי משכורת, תנאים, הכל. ואז ב30 של האמא, היא מופיעה ב2 לפנות בוקר, מאירה אותי משנתי בגשמיות. אני שומע חיחורים באוזניים שמישהו מעיר אותי. ואז היא מופיעה לי ומודיעה לי שיודעים עליי בשמיים ואני צריך לעזוב הכל ולעזור לעם ישראל. הבנתי מיד למה היא מתכוונת, כי ידעתי על הכוחות, כי התחלתי לעזור כבר בגיל 18, כבר התחלתי לעזור לאנשים. אבל לא חשבתי שזה הייעוד שלי. חשבתי שזה עם היכולות, למי שאפשר לעזור. אז נעזור. אבל היה לי את העבודה שלי ואת הדברים שלי. ברגע שהיא הופיעה לי והיא אמרה לי, תעזוב את הכל, לך לעזור לעם ישראל,
זה בדיוק מה שעשיתי. פשוט עזבתי את מקום העבודה של 10 שנים, הודעתי להם שאני מסיים את תפקידי, והתחלתי לנסוע בכל רחבי הארץ על מנת לעזור לאנשים בכל התחומים, אם זה בשלום בית, אם זה בזיווגים שאנשים לא מבינים מה חוסם אותם ומה גורם לתקיעות אצלם והם לא מגיעים לזיווג, נשים שקשה להם להיקלט פריון, קשה להם בנושא של הפריון, ואז אני רואה איפה הבעיה, מה הם צריכים לעשות, השתבח שמו, אנחנו רואים גם תוצאות מאוד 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 טובות. אם זה בעיות בריאותיות שיש לאנשים, שאני לצורך העניין אישה שראיתי אצלה שיש לה את המחלה בלי שהיא תדע, באחד האיברים אצלה, והזהרתי אותה, השתבח שמו בזכות ההזרה הזאת, הצלתי את חייה. כי הלכה לפני זה לרופא, הרופא בדק אותה ושאלת, איך ידעת שיש לך באיבר הזה את הבעיה? אז היא סיפרה לו. ובכל התחומים אני עוזר לאנשים, אני מספיק לי להסתכל על הבן אדם, ובאותו רגע מעבירים לי עליו את המסרים, ומה עליו לעשות של האדם, כדי להטיב עמו. אין פה אוקוס פוקוס. אנשים לפעמים מצפים לראות אוקוס פוקוס. מה זאת אומרת? חושבים שהם באים לשבת, ועכשיו לשבת איתי, ופה נפתר הבעיה, אני נותן להם את התשובות, ונגמרה הבעיה. לא. הרבה פעמים בן אדם צריך לעשות משהו על מנת להטיב עם עצמו. כגון, אישה ש6 שנים לא יכלה להביא ילדים. נאמר לה, קשי, בבקשה, תשמרי 4 שבתות, כמו שצריך כהלכתו, ובשבת הרביעית תזכי לבן זכר, ותקראי את שמו מאיר. וכך היה, 4 שבתות, הרימה אליי טלפון ואמרה לי, נפקדתי, אחרי 6 שנים של ניסיון. זאת אומרת, אנשים צריכים להבין, צריך לתת לבורא עולם משהו, זה לא עכשיו באים אליי ואני עכשיו חוסך להם את כל הדרך ובמקום נותן להם פתרון. אתה צריך לעשות דרך על מנת לקבל תוצאה. לא תעשה את הדרך, לא תקבל את התוצאה. תעשה חצי דרך, לא תקבל את התוצאה. צריך לעשות דרך מלאה, בשלמותה, כמו שקיבלתי את המסר. הרי לא אני מביא מעצמי, אני מביא את זה ממה שמעבירים לי על אותו אדם. בואו ננסה, מאיר, לשמוע קצת ככה מהסיפורים שאתה טיפלת בהם, הצלחת לעזור להם, אחת מהם מירי, שם בדוי. שלום מירי, מתי בעצם את פונה למאיר וכיצד הוא סייע לך? שלום, העניין הוא שאני לא בדיוק החלטתי להגיע למאיר באופן אישי, אלא אחת החברות שאני מכירה בסביבה שלי הגיעה אליו, דרכה הוא ראה מסר שמשהו אצל מישהי שהיא מכירה לא בסדר, והוא ביקש ממנה שתיצור איתי קשר. היא מחפשת אותי יומיים, ולדעת מי זאת הבחורה הזאת שקוראים בשם משפחתה, לצורך העניין לא אומר אותו, אבל התמהמהתי יום-יומיים מלהתקשר לאותו צדיק שהוא ראה דרכה את הבעיה שלי. אני בכל זאת הגעתי לרופא ולא אליו, ומשם התגלגל הסיפור שהושפזתי בבית חולים במקום מגוריי, היכן שהצדיק הזה גר, והגעתי לניתוח שהיה אמור להיות מאוד קטן, וזה הסתבך לניתוח מאוד גדול. אני הייתי כמעט 10 ימים במוות, בוא נאמר, במוות קליני, מונשמת מורדמת. הוא ביקר אצלי דרך חברה שהתקשרה אליו ואמרה לו, אתה זוכר את אותה בחורה שאמרת לי עליה ככה וכך, היא נמצאת במצב של סכנת חיים בבית חולים, בבקשה תגיע אליה. הוא ביקש ממנה, תשאלי את משפחתה אם היא מוכנה שהוא יגיע. היא קיבלה אישור מהמשפחה,
הוא מגיע אליי בכל מלואו וכבודו, אני הייתי מונשמת, לא מכירה את האיש הזה, לא יודעת מי הוא, והוא התפלל עבורי בזעקות אל השמיים ובתפילות מאוד מאוד חזקות, כנס את המשפחה שלי מסביבי, שם לי קמע, והוא אמר, תוך 30 יום, הבחורה הזאת תתאושש, היא תהיה בריאה, היא תחזור לעצמה, וככה עברו 30 יום של סבל. הוא ביקש מהאחי שיהיה בריא. אין, תוציאו אותה מהבית חולים הזה, כי פה לא יהיה סיכוי ורפואה פה. וככה העבירו אותי אחרי 10 ימים לבית חולים בבאר שבע, במצב סכנת חיים. נדבקתי שם באיזשהו חיידק אסוני, שבקושי יכלו למצוא את האנטיביוטיקה. היום אני מברכת, ותודה לאל, ותודה לתפילות, בזכותו, בזכות כל האנשים שעמדו והתפללו למעני, והיום אני הולכת על הרגליים אחרי 1.5 כמעט, 1.8, אני על הרגליים, בריאה, מאושרת, חזרתי לעצמי, הכל בזכות זה שהוא ראה, והוא התפלל, והוא היה שם במיטתי לא פעם אחת, הוא היה פעמיים, והוא שם קמע, והוא הרגיש שהקמע הראשון שהוא נפל, הוא חזר חזרה לשים קמע, והוא התפלל בשבילי בזעקות של דמעות. כל הבית חולים וכל המשפחה הייתה מסביבי, וניצלתי בזכות הברכה, בזכות אלוהים, בורא עולם, ישר כוח, הלוואי ויצליח וירפא את כל עם ישראל. אמן. כן, זו הייתה מירי, תודה מירי, ועכשיו אנחנו מדברים עם טובה. גם שם יש סיפור מעניין, בכלל דברים שמאוד אישיים שככה נוגעים לאנשים, מוצאים החוצה ממש בחוסר אונים. מה הסיפור שלך, טובה? אני עשיתי במשך שנים ארוכות, ניסיתי להיקלט להיריון ולא הצלחתי. ואיכשהו, לא יודעת, הבנקאי שלי שמע, ואז הוא אומר לי, תקשיבי, יש איזה מישהו שאת חייבת להשיג אותו, והוא זה שיכול לעזור לך. הוא אמר, קוראים לו מאיר. חיפשתי אותו, הפכתי עולמות. לקח לי כמעט 3 שבועות להשיג את הבן אדם. 3 שבועות. ניסיתי איזה, איכשהו הצטלבו דרכנו, שהוא פגש את בעלי, והוא אמר לו, תקשיב, אני יודע שלך ולאשתך יש בעיה להביא ילד לעולם, אתם צריכים להגיע אליי. בלי שהוא מכיר אותו, בלי כלום. הוא לא מכיר את בעלי, הוא לא מכיר אותי. עכשיו, אני מספרת לבעלי על מאיר, ובאותו יום הוא אומר לי, תקשיבי, את לא תאמיני מה שקרה. אותו מה? הוא אומר, הייתי באיזה מקום. בן אדם בא, פונה אליי, הוא אומר, תקשיב, אני יודע שאתה ואשתך מנסים להביא ילדים, ולא הולך לכם. אתם צריכים להגיע אליי. וזה היה מאיר. ובאותו ערב, כשהבעלי סיפר לי את זה, אני ישבתי ובכיתי, כי אני לא האמנתי שהבן אדם איכשהו, איך אומרים, הצטלבו דרכנו, ואחרי שאני מחפשת 3 שבועות כמעט. ואז בעלי מספר לי את זה, הוא אומר לי, היום ב6 בערב יש פגישה. הלכנו אליו, הבן אדם לא מכיר לא אותי, לא את בעלי, אני לא יודעת מי הוא. תבין, אני ילדתית, אני לא מכירה אותו, שאני מכירה את כל ילד בדרך כלל. לא שמעתי, לא ידעתי. אני באה לבן אדם, יחד עם בעלי, הוא מסתכל, עזוב את הדברים שהוא אמר שישאיר אותנו בשוק, כן? אבל איך שהוא מסתכל, אומר, תקשיב, את צריכה לעשות א', ב', ג', תתחיל לעשות מה שאני אומר לך, את השנה נקלטת. והוא ליווה, וזה מה שעשיתי. אמר לי ללכת למקווה, הייתי במקווה, אמר לי להדליק את הנרות, אמר לי איפה אני צריכה לעשות, מה אני צריכה לעשות. עשיתי כל שלב שהוא אמר לי, ועשיתי ממש, איך אומרים, השתחוויתי למה שהוא אמר, כי למאיר, כאילו בזכותו הבנקאי שלי יש לו היום 3 ילדים, לא 1, 3. ועכשיו עשיתי את הכל, ונכון, והוא ליווה אותי את כל הטיפול. תבין שהטיפול זה טיפולים שאני עושה 6 שנים, 6 שנים של טיפולים. והיום הגעתי למצב כאילו אוקיי, הרופא אמר תאריך כזה וכזה, התקשרתי למאיר, מאיר, מה התאריך הזה בסדר? תגיד לרופא. אם היה בעיה בתאריך, שינינו את התאריך, היה בעיה בזה, שינינו מה שמאיר אמר, זה מה שאנחנו ביצענו.
והנה, וברוך השם, אני נקלטתי, ויש לי היום תינוק, כאילו יש לי ילד בן 1.5 חודשים היום, והכל זה אני זוקפת לזכותו, והוא ליווה אותי את כל תהליך ההיריון, הוא ליווה אותי את כל התהליך של הטיפולים, את כל תהליך ההיריון, הוא ידע שנכנסתי כשהיה לי קיסרי, הוא ידע שנכנסתי לקיסרי, הכל. גם בקביעת השם של הילד, אני אמרתי לו, מאיר, אני חושבת על 3 שמות, איזה שם? והוא אמר לי איזה שם. ובזכות הילד הזה, והנה היום בזכותו, בשבילי מאיר היום הוא אלוהים, אני אומרת לך את האמת. בזכותו יש לי ילד היום, והנה בעזרת השם אני הולכת עכשיו לטיפול הבא, להביא עוד ילד לעולם, וזהו, ועכשיו אני מתחילה שוב את התהליך יחד עם מאיר, הכל בשיתוף עם מאיר, וכל דבר וכל בעיה, מאיר, מה צריך לעשות? הוא בא עשה לי תיאור בבית, ועוד יעשה לי עוד הרבה תיאורים, הוא פשוט בן אדם משכמו ומעלה, אני לא מכירה אנשים כאלה, אני לא מכירה, ותבין שאני עד שהגעתי אליו, אם תראה כמה כסף זרקתי על רבנים, הלכתי לכל פותחי מפות ורבנים, הגעתי עד לירושלים, מישהו שקורא בעיניים. בינינו, בולשיט. השקעו ממני כספים על גבי כספים, שלא יכולתי, אתה יודע, כאילו אמרתי, כאילו, בשביל להביא ילד, אתה יודע, אתה מוכן לשלם את כל החיים, אבל יש גם גבול כמה אתה יכול לתת. עד שמאיר הגיע, הנה, שמעתי עליו, חיפשתי אותו, הצטלבו דרכנו, וברוך השם בזכותו, הבאתי ילד לעולם, והנה, ועכשיו אנחנו מתחילים את התהליך של הילד השני, בעזרת השם, אנחנו עכשיו מתחילים. אני היום בת 47, תבין שהבאתי את הילד הראשון בגיל 46. כן, ילד ראשון בגיל 46, טובה, מרגש מאוד, מאוד מרגש. מאיר, הרשימה של האנשים כאן הולכת ומתארכת, לא נצליח לדבר עם כולם, אז אולי רק עם עוד אחד על קו הטלפון. בנימין, כן. שבוע טוב, בנימין. הגעתי למאיר על ידי חבר שלומד איתי בחברותה בישיבה, וסיפר לי על ההורים שלו שהיו אצל מאיר לבריאות, וכתוצאה מבעיה שהייתה לי עם זוגיות עם אשתי, אמרתי שאני אשמח ללכת. בעיקרון אני גר בצפון, ומאיר לבריאות גר באלעד, והוא מקבל גם בראשון, אז תיאמתי פגישה דרך המשרד שלו, קיימנו פגישה, וכשהגעתי אליו כאחד שברוך השם מאמין בבורא עולם ובאנשים שהיה לי חשוב גם לבדוק שהאדם הזה באמת מבחינת דתי ולא איזה חילוני שבא עם כישופים ובא עם כל מיני כדורי בדולח קלפים וקפה, זה לא אני וזה לא מתאים לי וזה חל איסור מוחלט בנושא הזה. וברוך השם, כשניגשתי למאיר לבריאות, האדם הזה מבחינתי, אני לא יכול, אין מילים שיכולים לתאר את האדם הגדול הזה, מבחינת הנתינה שבו, הדברים שהוא אמר לי שאני לא מכיר אותו בכלל, ראיתי אדם צעיר, ישבתי מולו ואז הוא קיבל אותי, סיפר לי על הבעיות שיש לי בבית כאילו שהוא חי איתי, בא ועשה לי תיאור בבית, ליווה אותי והוא מלווה אותי, ואני הייתי בפני פירוק של הקן המשפחתי שלי חס ושלום, ותודה לאל, השתבח שמו זיקה אותי להגיע לצדיק הזה, וכל מה שאני יכול רק להגיד עליו זה רק טוב, ושהשם יזכה אותו להמשיך להגיע לגדולות ולעלות מעלה מעלה, אין בעזרה לאנשים ובדרכי התורה, והוא ברוך השם גם נותן ועוזר, ויצא לי לא פעם ולא פעמיים לשמוע על דברים שהוא עושה בסתר, ושהוא עוזר למשפחות ולאנשים, וכאילו אדם גדול באמת, כל מה שהוא אומר אחד לאחד קרה. זה החזיר אותי לתנן, וברוך השם אנחנו חיים באושר, אשתי שתיבדל לחיים ארוכים, והילדים שיהיו בריאים, ברוך השם, בן פורת יוסף. זכיתי לפגוש אדם כזה. כל מה שאני יכול להמליץ עליו זה רק טוב. כן, סיפורים ממש מרגשים. תשמע, כל הכבוד על היכולת שלך לעזור, ואתה יודע, רבים שמקשיבים עכשיו לשידור הזה, שואלים האם הבן אדם הזה פועל מתוקף כוח הקדושה, חלילה אולי מהפך הקדושה, מכוח הטומאה, ואנחנו רואים באמת שאתה מתמיד בעבודה שלך, בעבודת השם מאוד מתחזק. אני באמת לא יכול לשפוט אף אחד ולדעת מה באמת עומד מאחורי הכוח שיש לך, אבל אם הקדוש ברוך הוא מביא אותך ואתה מספק קבלות ועוזר לאנשים, אז בטח יש בך איזה כוח שאי אפשר להסביר. מאיר, איך אפשר להגיע אליך, מי שעכשיו רוצה להיעזר בך? ראשית, אם רושמים בגוגל המאיר לבריות, לא לבריאות, לבריות,
או מאיר מסלטי, מיד יעלו הפרטים שלי, ויכולים למצוא שם את האתר של המאיר לבריות, שבו מופיע כל מספרי הטלפון. כמו כן יש לי דף פייסבוק פעיל, שמנוהל על ידי אנשים איכותיים וטובים, שעושים חיזוקים ומחזקים אנשים. הטלפון הוא 053-4965-499. 053-4965-499. זהו, מרתק כמו תמיד, מאיר מסלטי, כוח עליון, האיש שבאמת נזעק אז לטפל בזמר מפורסם שהיה